רוצה, זה יותר חזק מצח הנחש. תבין, השכל, הנפרדות, תפקידה לגרום לך לא לרצות. אתה רוצה להיות מאושר, והשכל תפקידו לגרום לך לא לרצות להיות מאושר. איך? הוא אומר לך, זה טוב וזה רע, אתה לא תצליח להיות מאושר, אין, לא, לא יעזור לך. אבל יש כוח שהוא יותר חזק ממצח הנחש, קוראים לו מצח הרצון. מה זה מצח הרצון? למרות שאי אפשר, אני רוצה. למרות שאי אפשר? כן, אני רוצה. כן. לא, לא אם אפשר, אני רוצה. לא, אי אפשר ואני רוצה. אבל אי אפשר, אני רוצה בכל זאת. אבל אין אפשרות, בכל זאת. אם אתה תתעקש, אתה תצליח, למרות שאי אפשר. רבי נחמן פה כותב, רבי נחמן אומר... זה כאילו הכוח הכי חזק מצח הרצון. הרצון. רבי נחמן אומר, אתה יודע מה מנצח את מצח הנחש? רק מצח, מצח הרצון. ומה רבי נחמן פה מסביר בחלק ב' תורה ד' עוד ח', רבי נחמן מסביר מצח הנחש, ממה הוא יונק, ממה הכוח של הנחש שמפחיד אותך, מזקני הדור, ממעריכי ימים שבדור, כשאין בהם שלמות, מזה יונק מצח הנחש. רבי נחמן אומר, אתה יודע מה גורם לנחש להתגבר עליך, לכוח הרע להתגבר עליך? הזקנים. מה הכוונה הזקנים גורמים לך להתגבר? שאתה מתחיל להרגיש שאתה זקן. רבי נחמן אומר, צריך האדם, כל הזמן שמזקין, להוסיף בכל יום תוספות אור קדושה ודעת. מה הכוונה? רבי נחמן אומר, כשבן אדם חי את החיים שלו בצורה של הרגל, הדבר הזה משריש אותו בקרקע, לא נותן לו לצאת מפה. הפואנטה זה ההרגל, שאתה נהיה זקן. בסיפור על הקבצנים, רבי נחמן שיבח את עצמו, אמר, אני עוד לא נולדתי, אני הכי לא זקן, אני הכי צעיר, אני עוד לא נולדתי בכלל. שהוא כל רגע אמר, אני מתחיל התחלה חדשה. הוא לא אומר, היום זה המשך של אתמול. אני לא זקן, אני צעיר, אני היום מתחיל חדש. כל פעם אחת, לאו דווקא היום, הכוונה כל רגע. כל רגע אתה עושה אחד חדש. עכשיו רבי נחמן אומר, אם אתה זקן, למה אתה חי? כי אני כבר חי. למה אני עובד? כי אני רגיל לעבוד. למה אני נמצא בזוגיות הזאת? כי אני כבר שם. למה אני נמצא בעבודה הזאת? כי אני כבר שם. אז אתה זקן. אין לך את הכוח לפרוץ את העניין. כשאתה עושה משהו חדש, אתה מקבל אנרגיה חדשה. בדיוק. ואם אתה עושה את זה מספיק, אז רבי נחמן פה מסביר את זה, הסבר ארוך, אז אתה עם המצח הרצון, אתה כל פעם מתחיל מחדש, כל פעם מחדש, כל פעם מחדש, כל פעם מחדש. יכול להיות, לא עושה עבודה, אבל להרגיש התחדשות כל הזמן. אתה צריך לבחור. הבן אדם צריך בכל רגע לבחור. אבל אם אתה לא נהנה, אז למה אתה שם? אז למה אתה שם? אז כאילו אם אתה נהנה, אז אתה צריך להיות שם. כן, ואתה חדש. רוב האנשים בעולם סובלים בשקט, רובם. רובם, רובם ככולם. הם הלכו לאיזה עבודה והם נשארו שם. הם למדו איזה מקצוע והם נשארו בו, אבל רובם הם התחתנו ונשארו שם, הביאו ילדים ונשארו שם, אף אחד לא באמת נהנה. זאת אומרת, מצח הרצון זה בעצם איזשהו יכולת לחשוב על דברים חדשים שאתה רוצה לעשות. אני אחדד לך, מצח, מצח פירושו עזות מצח. אתה יודע מה זה עזות מצח? מה זה חוצפה? חוצפה. החוצפה של הרצון. שאתה אומר לך, אי אפשר, ואתה אומר, אני רוצה בכל זאת. ואת מה אתה רוצה? אתה רוצה להתנגד למצח הנחש. זאת אומרת, מצח הנחש אומר לך, אתה לא יכול לפרוץ את המחסום, אבל מצח הרצון, אתה אומר, אני רוצה למרות שאי אפשר. ורבי נחמן, שזה אומץ, תבינו, תקלטו את הסיפור. רבי נחמן אומר, רבי נחמן פה מסביר שזה דורש הרבה מאוד אומץ הדבר הזה, כי ברגע שאומרים לך אי אפשר, אז אתה מפחד, אתה אומר, אני לא, זה אי אפשר. כאילו רק בן אדם משוגע ממשיך לרצות למרות שאי אפשר. נכון? ולכן, מה, ומצד האמת, מצד האמת אפשר. אבל אתה תגלה שאפשר רק כשתמשיך לרצות למרות שאי אפשר. מה אמרתי? מה הבנתם? בצד האמת אפשר. אבל אתה תגלה שאפשר רק אם תנסה להמשיך. מצד האמת אפשר הכל, אבל רק אם יש לך עזות מצח, זאת אומרת, אם אתה מחובר... רק אם אתה מספיק חוצפן. מספיק חוצפן, אז אתה יכול הכל. קחו לדוגמה את משה רבנו, נגיד, שאלוהים אמר לו, אני רוצה לראות אותך.
ואלוהים אמר לו, אי אפשר, אתה לא יכול, לא יראה לי אדם וחי. עכשיו, בהיגיון, תחשבו בהיגיון, הרי אלוהים הוא יכול לעשות הכל, אז מה? ברור שהוא יכול לעשות שתירות אבל תישאר בחיים. אז מה הוא עשה? אמר לך, אי אפשר. כאילו, מה ימה לך? בוא נה, תקשיב, אל תמשיך, אי אפשר, אם אתה מדבר, אני הורג אותך. אבל, אז הוא פחד, אז הוא ברח, תבין? אבל, אם אתה אמיץ, אתה אומר, אז מה אם אלוהים אמר שאי אפשר? אני רוצה בכל זאת, מה הבעיה? סבא, סבא, אתה צריך... זה גדול, זה לחשוב שהכל אפשר. כי זה באמת אפשר. כן. אתה יודע מה, גם אם אי אפשר, אני רוצה למרות שאי אפשר. כן. אין דבר כזה אי אפשר, אין דבר כזה, לא קיים אי אפשר, אין דבר כזה. תראו מה רבי נחמן כותב בתורה, בתורה סמך וב, רבי נחמן אומר, וכל מה שהדבר הנחשק גדול ביותר, ככל שהדבר שאתה רוצה אותו הוא יותר בעל ערך, מה הדבר הכי בעל ערך? שיהיה לך הכל. הדבר הכי בעל ערך בחיים זה להגיע למצב שיש לך הכל. רבי נחמן אומר, וככל מה שהדבר הנחשק גדול ביותר, המניעה גדולה ביותר, כך יהיה לך יותר קשה להשיג את זה. תבינו, אם זה ממש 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 טוב, אז יהיה לך ממש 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 קשה להשיג את זה. רבי נחמן אומר, כי יש חשק וחושק ונחשק וכו' וכו'. רבי נחמן אומר, ראוי לאדם לדעת, כשיש לו מניעות גדולות מאוד מאיזה דבר שבקדושה, ידע ויבין מזה שזה הדבר שרוצה לעשות, הוא נחשק גדול מאוד ודבר יקר. וכולי, מה רבי נחמן אומר? רבי נחמן אומר שאם אתה מתחיל לעשות איזה משהו ואתה מרגיש שממש ממש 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 קשה לך לעשות אותו, זה סימן שפה אתה, אם תצליח לפצח את זה, אתה תזכה בלוטו. עכשיו, מה הדבר הכי קשה בעולם לעשות? לגלות מה הסיבה הראשונה, להבין את עצמך, להבין את המציאות בשלמות, זה הדבר הכי קשה בעולם לעשות. אבל אם תפצח אותו, שיחקת. רבי נחמן מה אומר? ובפרט כשאתה רוצה לנסוע לצדיק האמת, רבי נחמן אומר, יש הרבה צדיקים, אבל יש הצדיק האמת שכשאתה רוצה להתקרב אליו, שבזה תלוי הכל, אז יש לאדם מניעות גדולות. רבי נחמן אומר, בעולם יש הרבה צדיקים, אתה יכול להתקרב להרבה גורויים, אתה יכול להתקרב להרבה רעיונות, אבל יש גם צדיק אמת. מה הכוונה צדיק אמת? שכל אמיתי, ואליו הכי קשה להתקרב. כאילו, כל מה שתנסה לעשות אתה לא תצליח. נראית, יש שכל מסוים במציאות, יש תובנה מסוימת, קונספט מסוים, תפיסת חיים, שלא, יש בעולם הרבה תפיסות חיים יפות. תחשוב חיובי, תסתכל חצי הכוס המלאה, כל מיני דברים נחמדים. אבל יש את התפיסה הגדולה ביותר, שהיא תפיסת האחדות, שאליה אתה לא יכול להתקרב. אין, אתה לא יכול בראש לחשוב שדבר מבוכו זה אחד, אין אפשרות. רבי נחמן אומר, זה תבין כמה זה טוב. אם זה ממש קשה, זה סימן שזה ממש טוב להיות שם. רבי נחמן אומר, זה בתורה סמך וב. בתורה סמך וב, למי שירצה לעיין, בתורה סמך וב, באות ד' באמצע. רבי נחמן אומר, והנה הכלל, שכל המניעות הם רק בשביל החשק, כדי שעל ידי זה יהיה לו חשק גדול ביותר. ועל כן, כשאדם חושק ביותר, בוודאי יוכל לעשות הדבר ויוכל להוציא מכוח אל הפועל. רבי נחמן אומר, אם אתה ממש תרצה, אתה בטוח תצליח. אין דבר כזה שאתה תצליח. אם ממש תרצה, אתה בטוח תצליח. רבי נחמן אומר, ועל כן, כשאדם חושק ביותר כפי המניעה, ממילא נשבר המניעה, וכו' וכו'. יש פה עניין שלם שרבי נחמן אומר, יש בתורה, ביהדות, משפט שנקרא, מי שחשב לעשות מצווה ונאנס ולא עשה, כאילו עשה. זאת אומרת, אם רצית לעשות מצווה ולא הצלחת, נגיד בן אדם, נגיד, רצה לעשות, נגיד הוא במדבר, והוא רצה לעשות מצוות לולב, נגיד, והוא לא הצליח, אז אומרים לך, כאילו עשית. אבל רבי נחמן אומר, הכאילו עשית הזה, הוא טוב, אבל כל זה נאמר רק על מי שרוצה לצאת בזה. אזי יוצא בזה. רבי נחמן אומר, מי שרוצה לצאת ידי חובה, אז אומרים לו, טוב, אם לא הצלחת, אין מה לעשות, כאילו עשית. רבי נחמן אומר, אבל מי שלא רוצה לצאת ידי חובה, רק כשהוא רוצה את המצווה בעצמה, אז אינו מקרר את דעתו כלל, כי הוא תאב וחפץ ומתגעגע מאוד לעשות המצווה בעצמה, ולא לצאת עם הכאילו. ואז שחושק מאוד באמת, ואינו מקרר את דעתו, אזי בוודאי יגמור הדבר ויוציאו מכוח אל הפועל. מה הכוונה? זה מדובר על הנושא של השאלות הפרדוקסליות. רבי נחמן אומר, מי שרוצה לצאת ידי חובה, אז הוא מנסה לצאת ידי חובה, והוא רואה שאי אפשר. אבל
אם האדם מתעקש בכל הכוח להוציא מכוח אל הפועל, אז על ידי זה הוא שובר את כל המניעות, וזה מה שנקרא עיקר הגבורה בלב, שאדם אמיץ נכנס לתוך המניעות, ואז הוא מוציא את הכל מכוח אל הפועל. קראנו?